בואו לחרבן איתי בהלנה. אכלתי אויסטר ושתיתי יין וישר ניגשתי למלאכה. השירותים בהלנה נמצאים בקומה -1. שם המראה הייתה מלוכלכת והתא היה די קטן. שמחתי לגלות שהמנעול התא עבד. במבט ראשון האסלה נראתה סבבה, אבל אז התגלו כתמים. אז ישר הורדתי את הקרש, ניגבתי וכמובן שקיטרתי. ושום מה, המים ירדו עוד לפני שנפחתי נפיחה. האסלה הייתה נוחה, והנייר היה עשוי משני שכבות דקות, ולתחושתי היה מחוספס. אבל באופן מפתיע, במבחן התוצאה, הרגיש די בסדר. שוב המים ירדו באופן אלוהי, ואני יצאתי לשטוף ידיים, אך התבלבלתי בין הזרנוקים, והותז עליי אוויר חם במקום מים קרים. אופן אישי, אני תמיד מעדיף לייבש את ידיי בניגוב, אך לא נשאר נייר. לאחר תכלול מדויק של כל האלמנטים, החלטתי לתת להלנה 3 גוז'ונים מתוך 5. תודה רבה שצפיתם.